ההרצאה הזאת היא המשך להרצאה שפתחה את הדיון במונותאיזם המקראי בספר בראשית, הרצאה שהכותרת שלה הייתה הבריאה. דברי ההקדמה להרצאה ההיא הם חשובים מאוד להבנת ההרצאה של היום, ואני ממליץ להאזין להתחילה. בכל זאת, אני אציין שענייננו העיקרי הוא להצביע על העקרונות האתיים של המונותאיזם המקראי, והעקרונות האתיים האלה מתפתחים כבר מסיפור הבריאה ומה שבעקבותיו. גם קשה ליישב את המונותאיזם עם האופי כמו מיתי של הסיפורים האלו, ואני בעצם מנסה להשיל מעל הסיפור את האופי הזה ולפענח באמצעות פרשנות מחודשת של מילים מרכזיות את המשמעות המטאפורית של הסיפור הזה כמו מיתולוגי. לאחר שפירשתי בהרצאה הקודמת את המשמעות של הביטויים ויהי ערב ויהי בוקר וטוב ורע ועזר כנגדו, ותיארתי את תפקידם המכריע בייעוד שקבע הבורא לעולם ולאדם שנועד לקיים ולפתח אותו, אנחנו מגיעים לסיפור הקשה שכולו נושא אופי מיתולוגי, סיפור גן העדן ומה שהתרחש בו. אני אתחיל מהביטוי יודעי טוב ורע. הנבראים החדשים, בני האדם, שהם עתה בעלי תבונה ויכולת הפשטה, כמו שאמרנו, הם מועמדים עתה לניסיון הגדול והמאתגר שלהם. הניסיון שבעצם יקבע את התפתחותה של התרבות האנושית מכאן ואילך. אני אמרתי ניסיונם כיוון שנראה לי שסיפור גן העדן איננו כמקובל סיפור של חטא ועונש, אלא סיפור של ניסיון. וכשאני אומר ניסיון, אני לא מתכוון לביטוי עמידה בניסיון, אלא למשמעות שהיא דומה יותר למילה ניסוי. כפי שאמרתי בהרצאה הראשונה על פרשת בראשית, אלוהים לא יכול לומר על בריאת האדם כי טוב, כמו שהוא אמר על שאר הבריאה, כיוון שהאדם הוא בעל בחירה חופשית והוא עדיין לא עשה דבר בבחירתו, ואין לדעת בעצם אם הוא יעשה טוב או יעשה רע. יש לנסות אותו. רק הניסוי יאפשר לעמוד על טיבו, ובהתאם לכך להמשיך ולקבוע את ייעודו. הניסוי נערך על ידי יצירת סיטואציה שבה על האדם לבחור. גם הניסיון שמנסה הקדוש ברוך הוא את אברהם בסיפור עקדת יצחק הוא ניסוי ממין זה ולא העמדה בניסיון לבחינת האמונה. אבל נגיע לשם ונבחן את הניסיון הזה. אחרי שאני הבהרתי את המהות הזאת של סיפור גן העדן, שהיא בעצם ניסוי, נחזור אל העלילה. יש שתי דרכים לפני בני האדם שזה עתה נבראו. האחת היא דרך חציות למצווה ההטרונומי שמחוץ לאדם, כלומר האלוהים. הדרך הזאת מבטיחה גן עדן והיא דרך של ציות מוחלט, לעובדה ולשומרה. לא ליצור, לא להמציא, לא לפתח, לעבוד ולשמר. כדי לעבוד ולשמר אין צורך לדעת טוב ורע, כיוון שהדברים כבר קיימים ועומדים, וההנחיות ההטרונומיות הן ברורות. די להכיר את המציאות ולקרוא שמות, כפי שהסברתי בהרצאה הקודמת, והאדם שהוא מונחה על ידי האלוהים יעבוד וישמר את העולם על פי הטוב והרע שהאלוהים קובע. אבל הוא לא יגשים את היותו צלם אלוהים, כלומר יוצר. וחשוב מאוד גם לשים לב להיעדר. אין בכל הסיפור הזה ציווי על האדם לעבוד את השם, להעריץ אותו, לשרת אותו. הוא נדרש לעבוד את גן העדן, לפרוט ולרבות ולכבוש את הארץ. לעצמו אלוהים איננו דורש דבר. האפשרות השנייה היא שהאדם עצמו יהיה יודע טוב ורע. האם הוא באמת יכול להיות כזה? הרי אז הוא אלוהים או כאלוהים. כמו שאומר הנחש, ונפקחו עיניהם והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. הוא אומר להם, אתם עכשיו בחשיכה, מבחינת התודעה זה המצב ההיולי הראשוני, כמו שהסברנו,
מצב מעורפל טרם היות האור. אם תקבלו דעת, תתאפשר לכם הבחנה בהירה יותר, כמו מי שמבחין בעיניים פקוחות, מלאות אור. ואז תראו את עצמכם כאלוהים. תרגישו כאילו אתם אלוהים, יודעי טוב ורע. אני גם הבהרתי בהרצאה הקודמת, וזה חשוב מאוד, שטוב ורע בסיפור הבריאה הם לא מושגים מוסריים, אלא מושגים שמציינים איכות. טוב הוא מה שיכול להמשיך ולהתקיים ולהתפתח מתוך עצמו, בר קיימא, ורע הוא מה שרעוע, אינו יכול להתקיים או הרסני. האדם יבחר לדעת טוב ורע. הוא ייצור ויחוקק ויעצב מתוך רצון להעמיד דברים בני קיימא או להרוס מה שיהיה ראוי בעיניו להריסה. להיטיב או להרע. הוא יראה את עצמו כאלוהים. עכשיו נתעכב מעט על הנחש ועל הניחוש. הנחש הוא מטאפורה של הניחוש. הספקולציה, הטלת הספק, האיפכא מסתברא, הדרך המפותלת, האקלטונית. אלו בעצם היסודות של כל יצירת אמת. היוצר תמיד שואל את עצמו, אולי הדברים אינם באמת כפי שהם נראים, אולי האמת אינה כפי שהיא נשמעת, אולי כפי שאומר הנחש, אלוהים איים שאם תאכלו מהעץ תמותו, אבל זה איום שמאחוריו מסתתר בעצם משהו אחר. לא מות תמותון, אומר הנחש לאישה, ומסתבר גם שהוא צדק. מכאן ואילך האדם ירצה לרוצץ את ראשו של הספק, הוא ישופך ראש, אבל הספק ילך תמיד בעקבותיו, ואתה תשופנו עקב. הנחש הזה מתמקם למעשה בתוך האדם. הספק והניחוש הופכים להיות חלק אונתולוגי שלו. אני רוצה לשם אילוסטרציה להביא שורות מהסורה האחרונה של הקוראן דווקא. סורת האנשים, סורת אנס, שהיא לא ממנה אנחנו מסיקים מסקנות, אבל היא מין אילוסטרציה מעניינת לעניין הזה. שם נאמר, אעודו ברב الناس من شر الناس ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. זאת אומרת, אני בוטח באלוהים מרעת או מפני רעת הלחשן המסתתר שלוחש בתוך חזה האנשים. והווסווס הזה הוא נשמע באמת לחשן כמו נחש. וכך בדרך שהיא אולי הכלכלה, אולי לא כל כך מכובדת, האדם לא בחר בציות אלא בכיוון השני. הוא יהיה יוצר. ממנו יצאו כל תופס כינור ועוגב, ממנו יצאו יושבי אוהל ומקנה, ממנו יצאו כל חרש נחושת וברזל, ממנו יצא הטוב וממנו יצא הרע. הניסיון הזה הוכיח לאלוהים שהאדם שואף להיות בסופו של דבר צלם אלוהים. ובשונה ממיתולוגיות אחרות, קדומות, אין כאן מרד באל, כיוון שהרי לכתחילה ניתנה הבחירה לאדם. הוא לא נכבל ולא נכלה. לכתחילה הובהר לו שהדרך השנייה מסוכנת, ואולם האדם בחר לראות את עצמו כאלוהים, יודע טוב ורע. הבחירה החופשית הזאת של האדם היא עיקרון מונותאיסטי מובהק, בניגוד למשל למיתוסים הבבליים שבהם האדם הוא כלי שרת בידי האלים, או במיתולוגיה היוונית שעל פיה האדם כפוף לגזרה קדומה ובכלל איננו יכול לבחור. נראה לי גם שהכעס של אלוהים על האדם שאכל מעץ הדעת איננו על עצם האכילה, שהרי ניתן לו לבחור, והוא בחר כשהוא יודע את התוצאות. על מה איפה הכעס? הכעס, כך נראה, הוא על הדרך שבה בחר האדם את בחירתו. שהרי לכתחילה עומד האדם בפני איזשהו פרדוקס. מחד גיסא ניתנת לו הבחירה, ומאידך גיסא עדיין לא ניתנה לו האפשרות להבחין בין טוב ורע,
האפשרות הזאת תבוא רק אחרי שהוא יאכל מן העץ. אז הבחירה שלו לא רק שאיננה רציונלית, היא גם לא יכולה להיות נובעת מתוך עצמו ומתוך שיקוליו שלו. הוא עדיין איננו יודע טוב ורע. ולכן השאלה הראשונה שאלוהים שואל את האדם אחרי האכילה מעץ הדעת היא, אייכה? שמשמעה, לדעתי, איפה אתה? איפה האישיות שלך עכשיו? המצפון שלך? התבונה שלך בתוך כל הסיפור הזה? איך בכלל העזת לבחור בלי דעת? תחשוב על זה. והכעס הוא לא על כך שהאדם עבר על האיסור, אלא על כך שהחלטתו לא הייתה אוטונומית. היא לא נבעה מעצמו. כך מנסח אלוהים את התגובה שלו. כי שמעת לקול אשתך, ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור לא תאכל ממנו, ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את עשב השדה, בזיעת אפיך תאכל לחם. הכעס הוא על כך שהאדם התפתה, שלא שקל בעצמו, ולא החליט בעצמו. הוא נתן לעזר, שהוא גם כנגדו, לאישיות כפולת הפנים הזאת, האישה, להחליט בשבילו. והתגובה היא שמכאן ואילך הוא יצטרך לגייס את כל כוחות היצירה שקיבל זה עתה, כדי להתמודד עם קשיי הקיום. וגם התגובה לאישה היא דומה. גם היא הרי לא החליטה באופן תבוני, בעצמה, אלא נכנעה לפיתוי, לנחש, שכמו שאמרתי, כשמו כן הוא, ניחוש, חוסר בהירות, ערפול, עמעום של התבונה. ותאמר האישה, הנחש השיעני ואוכל. ואז התגובה היא, ואל האישה אמר, הרבה צבונך והרונך, בעצב תלדי בנים ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך. התגובה על ההתפתות של האישה היא הגבלה משמעותית של יכולת הבחירה, על ידי תשוקה שקשה להשתלט אליה. והתשוקה, שהיא התגלמות הלא רציונלי, תביא לכפיפות לשלטונו של האיש. זאת אומרת, תגובתו של אלוהים איננה חרון אף, ולכן גם אי אפשר להגדיר אותה כעונש, כפי שמקובל לראות בייחוד בנצרות. התגובה שלו מותאמת למעשים של בני האדם, והדין הסופי, פסק הדין הוא גירוש. וגם כאן ראוי לעמוד על משמעותה של המילה. גירוש, בדרך כלל בימינו, אנחנו אומרים שגירוש הוא להרחיק ממקום למקום ביד חזקה, בעל כורחו של המגורש. אבל נראה לי שכאן, בפעם הראשונה שהמילה מופיעה במקרא, היא לא נושאת עימה את הקונוטציות האלימות. כך מסודברים הדברים. וישלחהו השם אלוהים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לוקח משם. ויגרש את האדם. הפועל לשלח עניינו שליחות, או מעבר ממקום למקום דווקא בליווי מכובד, או בלי ליווי, אבל איזו שליחות חשובה, כמו שמסופר על נוח, וישלח את העורב, וישלח את היונה. ועל אברהם מסופר, ויצב עליו פרעה אנשים, וישלחו אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו. ואברהם הולך עם המלאכים, ואברהם הולך עמם לשלחם. התגובה האלוהית היא לשלח, היא שליחות. הוא משלח את האדם לעבוד את האדמה. את הפועל לגרש ניתן לפרש כאן כהעברה ממקום למקום ולא כפעולה אלימה. הרי מהפועל הזה נגזרת גם המילה מגרש, למשל, במקרא מגרשי הערים, שמשמעה במקרא קרקע שמחוץ לעיר. כך למשל הביטוי קיים נגרש בישעיהו, משמעו ים שגליו עולים על החוף. כלומר, משנים את מיקומם. גירוש במקרה הזה איננו יותר מאשר לשנות מקום. ואז יש עוד סיפור, והוא סיפור עץ החיים, שהוא באמת קצת קשה, בגלל האופי המאוד מיתולוגי שלו, אבל גם כאן נוכל לפרש את המילים באופן שונה, ולראות שלא מדובר בסיפור מיתולוגי, אלא במטאפורה מעניינת.
זאת אומרת, מה שבעצם נראה כעונש, הוא לא עונש, אלא תיקון למצב שנוצר על ידי בחירה שגויה של האדם, בחירה שעלולה לשנות את מהלכו של העולם, וגם אם התיקון הזה נדרש, והוא לפעמים קיצוני, כמו בסיפור המבול, עד כדי השמדה מוחלטת, או כמו בסיפור דור הפלגה, ששם אלוהים מתערב ומבלבל את הלשונות, זאת לא תוצאה של כעס וחימה, אלא של הצורך לחשב מסלול מחדש. במקרה שלפנינו, השם מבין את בחירתו של האדם, וכמובן יודע את התוצאות האפשריות של בחירה זו. והתגובה של אלוהים בעניין עץ החיים היא תוצאה ישירה של בחירת האדם. שהרי עכשיו, מי שבחר האדם בדרך של ידיעת הטוב והרע, מתוך עצמו, צריך להתאים את העולם למצב שנוצר. וכך אומר אלוהים, ויאמר אדוני אלוהים, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ועתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם. וישלחהו אדוני אלוהים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לוקח משם וכו'. זאת אומרת, בהמשך לדבריו של הנחש, וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע, אומר השם לעצמו. אני מדגיש, הסיפור נראה כאילו הוא מתייעץ עם איזה מועצת המנהלים שלו, אבל אין לו מועצה כזאת. הוא יחיד בעולמו אשר ברא. אנחנו מדברים על מונותאיזם. הן האדם היה כאחד ממנו, הכוונה האדם העמיד את עצמו כיחיד, כאלוהים, שאינו מקבל הוראות ממקור שמחוץ לו, אלא ממנו, מתוך עצמו. האדם הוא אחד מתוך עצמו. ממנו זה כמו שמסופר על המזבח שממנו היו קרנותיו. מתוך עצמו. ממנו זה לא מאיתנו, מלשון רבים, אלא ממנו מתוך עצמו. כאחד מתוך עצמו לדעת טוב ורע. הטוב והרע כבר נובע מתוך עצמו. ועכשיו, כשאלוהים רואה לפניו אדם אוטונומי, שבטוח ביכולת שלו לברוא וליצור, לדעת בעצמו, מתוך עצמו, מה טוב ובר קיימא ומה רע והרסני, הביטחון העצמי הזה, ויכולת הדמיון והיצירה שהוענקה לו, ראינו כאשר הוא קרא שמות, היכולת של סימול והפשטה, עשויים גם להביא אותו לשלוח ידו אל עץ החיים. לגלות את סוד החיים. ואכל וחי לעולם. אבל האדם שחי לעולם, הרי יביא עד מהרה את קיצה של החברה האנושית ואת קיצו של העולם. הן מפני שחרדת המוות היא זו שבגינה אדם שואף להיטיב את מצבו ואת מצב החברה, או כפי שאומר ניטשה במדע העליז, ללא המוות לא הייתה פילוסופיה ולא הייתה אומנות, והן מפני שהריבוי הטבעי של חברה שאין בה מוות יביא במהרה להרס הטבע ולחליון המשאבים של העולם. הקיימות של העולם מותנית בזה ששום יצור ביולוגי לא יחיה לעולם. על כן חוסם אלוהים את דרכו של האדם אל עץ החיים בשני אופנים. ראשית, האדם משתהם מאוד לגלות את סוד החיים מפני שהוא בחר שלא להיות בגן עדן, אלא לעשות הכל בעצמו, ועל כן הוא יצטרך לעמול קשה לקיומו. האדם שבחר להיות יוצר, ייאלץ לייצר את לחמו, ואם יתעצל מלעשות זאת, האדמה תתפרא ותצמיח לו קוץ ודרדר. אלוהים לא קילל את הארץ שהוא ברא, הוא קילל רק את האדמה שאותה מאבד האדם. האישה תצטרך לעבור סבל רב כדי לפרוט ולרבות, שניהם יחד יקדישו את מירב מאמציהם לקיום יומיומי, להמשך המין האנושי, ורק מעט מימי חייהם יוכלו להקדיש להרחבת הידע עד גילוי הדרך לעץ החיים, דרך שייתכן מאוד שהאדם בן זמננו כבר מתקרב אליה. אבל מלבד המכשול האנושי הזה, מתוארת החסימה של הדרך לעץ החיים באופן סימבולי. שומרים על דרך עץ החיים הקרובים ולעת החרב המתהפכת. אם נשאיר את הדימויים האלה במשמעותם המקובלת על ידי הפרשנים, יישאר האופי המיתולוגי של הסיפור שלפנינו. מפלצות שונות ומתקנים בעלי יכולת פעולה עצמית שומרים על הדרך לעץ הנחשק.
אבל אם נבחן משמעויות אפשריות אחרות של המילים, נראה לפנינו דימוי, אשר כמו כל דימוי ספרותי חזק, אנחנו לא יכולים לפרש אותו אחד לאחד, אבל אנחנו מבינים את טבעו ואת אופיו. ונראה לי שתיאור המחסום כולו הוא לא דימוי של מפלצות, אלא דימוי של אדמה וולקנית, מחורצת עמוק, מתהפכת ורותחת. וכך אני אפרש. אבל ראשית אני רוצה לציין, וגם זה לא עיקר הדברים, שהמילה עדן באכדית עניינה ערבה או מדבר. גן בעדן הוא אפוא לפי זה נווה מדבר. מקדם לגן עדן, כלומר בעדן עצמו, בערבה עצמה לפני הגן, משכין אלוהים את הכרובים ואת להט החרב המתהפכת. כלומר הם ממוקמים באיזשהו מקום מדברי לפי זה. וישכן כאן משמעו כמו בפסוקים מעטים שישנם במקרא, למשל, ובמקום אשר ישכון שם הענן יחנו בני ישראל. כלומר, במקום שבו ממוקם הענן. וכן, איזה הדרך ישכון אור וחושך איזה מקומו, אומר איוב. ישכן, כלומר, ימקם. מה מקם אלוהים בעדן החרבה מלפני הגן שבתוכו עץ החיים? קרובים. השורש כף רש בית עניינו בעברית גם חרישה של אדמה חרבה. החריש של הקיץ שבא רק לפורר את האדמה היבשה אבל לא להכשירה לזריעה, מכונה על ידי רבנו גרשום קריבה ראשונה. כשהוא מפרש את המילה הארמית קרבה בבבא בתרא, דף י"ב עמוד א'. אפשר שיש גם קשר לשורש הערבי כף רש בית שעניינו מצוקה, צער וייסורים, כגון אלו שהוטלו על אדם וחווה. ואם אני מציין כבר את הערבית, אולי יש כאן קשר גם לפועל הערבי עדנה, שעניינו קריאה, כלומר חפירה עמוקה. מעניין לציין עוד שהיצור כרוב במיתולוגיה הבבלית הוא שור מחונף. שור מחונף הוא השור, שהוא בדרך כלל גורר את המחרשה. כלומר, יש קשר בין הדמות הזאת לחריש. חרב, משמעו המקובל הוא כלי נשק, אבל גם חורב, יובש. הצורה הזאת מופיעה ברשימת המחלות ובקעי הטבע בפרשת התוכחה בספר דברים פרק כ"ח. יקחה השם בשחפת ובקדחת ובדלקת ובחרחור ובחרב ובשידפון ובירקון. כלומר, החרב הוא חלק מפגעים כמו שידפון וירקון שהם פגעים אקלימיים או חקלאיים. להט החרב המתהפכת עניינו איפה חום לוהט של אדמה חרושה וקשה למעבר, חרבה ומתהפכת כל הזמן. מי שטייל באזורים געשיים בדיוק יודע על מה אני מדבר. וזוהי איפה תמונת המחסום כולה. מדבר חרב, חרוש בתלמים עמוקים שמקשים על המעבר, לוהט ומתהפך כל הזמן. לא מלאכים ולא מפלצות, אלא דימוי של אזור בלתי נגיש לחלוטין ומסוכן מאוד, וכל הביטוי הזה בא לסמל את הקשיים העצומים שיעבור האדם במסעו לגלות את סוד עץ החיים ולחיות לעולם. בעניין אחרון, כשמשווים את סיפור הבריאה ואחר כך את סיפור המבול של מסופוטמיה לאלו של המקרא, ניתן להבחין בהבדל חד משמעי. בסיפורים הבבליים האדם נפרע כדי לעבוד במקום האלים המשניים שנענקו תחת עול התחזוקה של העולם עד הבריאה. אותו אדם הושמד במבול כיוון שהמין האנושי התרבה, הקים רעש גדול שהטריד את שנתם של האלים. לא לחינם אליהו מתלוצץ בנביאי הבעל ומזרז אותם לקרוא בקול גדול אל הבעל, אולי ישן הוא ויקץ. אליהו יודע שבמיתוסים האליליים האל מוטרד מקולות האנשים שמפריעים את שנתו. אלוהים המקראי ברא את האדם לשם עצמו לשם עצמו של האדם ולשם קיומו של העולם, כשם שברא את כל העולם לשם עצמו של העולם. הוא עשה אותו בעל תבונה ויכולת התפתחות ופיתוח, והציב לפניו את אתגר הטוב והרע.
זה כל מה שרוצה אלוהים המקראי מהאדם. לבחור בטוב ולהרחיק את הרע כדי לשמר את העולם ואת חברת בני האדם. אין דבר אחר שמעניין אותו. שום עניין של פולחן והערצת האל לא מוזכר בפרשה הזאת שפותחת את תורת ישראל.